קופחפתת, שאין שמחה אלא בבשר ויין. אין שמחה אלא בשר ויין. יש עוד גמרא, מסרת מאוד קטן, או י' ד' י' ד' ותראה לי י' ד' שהגמורה אומרת, שהאבל אסור בדברי תורה. למה? כי האבל אסור בשמחה. שנאמר, פיקודי השם ישורים בשמחה לב. טוב, האבל אסור בשמחה. ואמר לי מקודם שאין שמחה אלא בבשר ויין. האבל אסור בבשר ויין? לא. לא רק שהוא אסור, לא אסור, אלא עונן הוא אסור בשר ויין, אבל זה לא קשור לאבלות. עונן זה קשור למה? לטרדה במת, הוא עסוק במת. לכן יש מחלוקת היום בימינו, האם החבר קדישה זה נקרא כתפים או לא נקרא כתפים, כי היום המשפחה מגיעה עם החבר קדישה. אבל כתוב בשולחן ערוך שסעודת הבראה, לא עלינו ולא עליכם, אחרי הפטירה, מאכילים את האבל בשר, ושישתה גם יין, שנאמר, תנו שחר לעובד, ויין למראה נפש. אבוי זה, אני אשאל אתכם שאלה. מה יותר טעים? שוארמה או טייספס? אל תגידו לי מה יותר חשוב, מה יותר תכליתי, מה יותר טעים, שוארמה או טייספס? אני יש לי ראיה ששוארמה יותר טעים. אני יש לי ראיה, לא אמרתי זה אני זה משהו אחר. ראיה, אני נוסע, רוב ההצעות במשך השבוע זה או מרכז או דרום. יש צפון, מדי פעם יש בבעיה שלי צפונה. שבוע היה צפון, שבוע לא נראה לי שהיה צפון. רוב ההצעות זה דרום. אז עוברים דרך הלא תימן לדלק. אה? התכוונתי עם הצד השני של הבייסטר. טוב, רוב ההצעות זה דרום. שיפר גם נהיה מצפן, חבר'ה. זה קרוקס עם מלא אפליקציות, יש לו גם ג'י, יש לו רייז בקרוקס. הלאה. רואה את השם חשב מסלול. בקיצור, שימו לב, אבל יש לי שבוע טוב. אני עובר דרך הלא תימן. הלא תימן, יש שם זכוכית אחת, שאני חושב שאלה שאוכלים לא רואים שרואים אותם. ואני תדלק, אני הולך תדלק ואני יושב ברכב. אני הנה, יש לי יצרה לראות את החבר'ה אוכלים, אתה יודע. הם מסתכלים על הכביש במסעדה, והם לא רואים שאתה רואה אותם. רבותיי, אתם יודעים איך זה נראה רק קצת לדעת. יאוקדיאן. עושים פרצופים, נכנס לו השיף כבאף, יש לו אמבה בזקן, מלא אמבה, והוא שם כסם שם בזקן גם לשמור, שלא יראו שהוא לקח. איך הם אוכלים, אתם מכירים את הביס האחרון של השוארמה, זה כאילו נוזל כזה, ולא נותר. רבותיי, זה גשמק. אני בחיים לא ראיתי בן אדם שאכל שוארמה ונרדם. מישהו פה ראה אדם שאכל שוארמה ונרדם? יש, באברבנאל. ראית פעם אתה אוכל שוארמה? הרב ציון כותב פעם, ראית אדם מלקק גלידה ונרדם? ראיתם אדם נרדם בשיעור? אני מכיר את כל סוגי הנרדמים בשיעור, אני יכול לחבר על זה שוט. יש אנשים שעכשיו לא את הפרצוף שלהם, אני יודע שהוא נרדם בדרשה. מסיגה להגיד ככה. יש לו פה סבובים מדי מולכים, אתה רואה שאין לכם. סיטואציה עובד, דופק נפל, עובד הוא מת. ויש, אתה יודע, יש כאלה בשיעור בלי טאק, אתה יודע, תופס להם איזה סוודר, שם אותו על הראש כמו מחבל. הוא קם לך עם הסמל של קין, וככה עם הפרצוק הזה. שרון גיל, הוא קם, כאילו עכשיו לוט יצא מהמערת. קם גמור. אתה יודע, אפשר לראות לימוד תורה באותו אנשים, תראו לפעמים בבית מדרש, אתה יודע, יש כאלה בתי מדרשות בפרט סדר ב' שאוכלים, אחרי שאוכלים. יש כאלה שזה רצוף, אתה יודע, בשתיים וחצי שבועות בבית חנגן. אם אתה גמרון, ואתה גמרון,
זה דל חזה, זה כסיסה, זה נגע כסיסה, כן? אני יכול לחבר את השוק. הוא חושב בקשות כאילו. נרדם. חסידים שאתם, חסידים זה גוף גדול. אתה לא רואה שירד הגגה. אין לה ראש לאן ליפול, כן? אין לאן ליפול, אתה יודע. לוקח את הסנדרט עם הקדימה, יש לו פה מורשב שלוש גרונות, הוא מכניס את הגרון אחד, הוא בסדר, אין בעיה. ככה זה, נרדמים. אז כאלה, ריב, מחילה, אני קצת התעייפתי, אתה תמשיך בינתיים, אני איזה, ואז הוא מוציא את השעון, הוא מוציא שקפיים, מחילה, מחילה, מחילה. טוב, מסדר את השינה, אתה על הסטנדר, כאילו עכשיו נמצא בפרדייס, מסדר את זה, טוב שלא יש בין מזרון. ויש לך, יש כל מיני, יש חבר'ה כאלה שזה שזורמים, יש לי מהספסלים, יש לי מהזה. פתאום אתה בא, אתה רואה רגליים, איזה גרביים קרועות, כזה, איזה חור בגרביים, אתה רואה איזה בוין ככה, זה עד אחר כך. זה הגרב מהאיבולוגים הזה. אבל ישראל, שאלה לי אליכם, חבר'ה, את האמת. אף אחד לא נרדם שהוא אוכל. אולי אשכנזי. זה אוכל מרדים. אבל פעם ראית בוכרי בהזכרה נרדם באוכל? וואו, וואו. מוציאים אותו להורג. מבזה עדה. מבזה את העדה. מה זה? לא תירדם. אתה נרדם בשמירה, אתה צריך לשמור פה על הכבשים. אתה רואה צאן, אחי. רואה צאן תוקף. אני חושב שמיציתי. אז מה יותר טעים? טוירו! או שוארמה, ואני תמיד נזכר בשוארמה במשגיח שלי. היה לי משגיח תמיד שהרבה לו פיין, היה משהו מיוחד. ויום אחד, החבר שלי הסיפרתי לכם, זזה, זזה, כן? הגרוזיני, שאמרתי לכם שהוא בא לפגישה, והוא אמר, שלום, אני זזה, היא אמרה, אני גם זזה, אחי. אז יום אחד הלכנו ביחד לכל סודר, הלכנו ללוויין, של הרב איזה של הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, ואחרי הלוויין, הלכנו לסודר רביעית. חולון, הייתי בחור בחולון. ואז אכלנו שם באחד המסעדות הכשרות של בד"ץ בית יוסף וחזרנו לישיבה, המשגיח היה הוא קיבל מסר שהיינו בשוארמה, לא יודע איך היה בכלל ויכוח בתחילה אם ללכת ללוויין או לא הוא היה עדיף ללמוד, במוצא שבת פעם שאלו את הרב שלום כהן, אמר אם מרן היה מרן לא היה עולה לשמוע את מרן היה לומד, מטומטמי פשוט הרב צנק אמר, אני זוכר למעלה מ-450 שנה בזמן מרן מרן היה בלוויין, אפילו רבי יוסף קארו מרן הלך לשמוע את מרן ידע לכבד, ידע לכבד, לתת כבוד למי שגדול לא כמו כל אחד, אבל איך מוציא ספר אין לי בעיה, תחלוק, אבל אם יש לך אומץ תחלוק אין לי בעיה, תחלוק זה דקה של תורה, בוא נראה אם יש לך אומץ תחלוק אתה תחלוק בכלל הוא לא נוהג גדול הרב יצחק טוב, הוא שלח לי איזה ספר אחד עם הקדשה, אמר לרב גלזר, סיני וקרים, בקי בכל ספרי מרן. פאוס, זה נקרא פוליטיקה הפוכה. עכשיו, גם אם לא נעים לי, אני אלמד את כל המעין נעימות. הוא אמר שאני בקי בכל הספרים, אחי, אז כאילו שלא ישאלו אותי ולא ידע, פדיחה, זה הסכמה מפורשת, אחי. מכניס מסרים. חבר'ה, עצמו, שימו לב טוב. יש לי פה שאלה, שהיא שאלה עצומה ושאלה רצינית ביותר. המשגיח, אני במשגיח שלי עדיין, כן, יש לך כוח, הזכרת לי. חזרנו אני וזזה. המשגיח זה ככה, זה שיר לבלייכם, והוא היה בלי מגבל, הוא אומר, איפה המדהים? אז הוא אומר, הרב, יצאתי להשתחרר. זה מפריע לי, הוא היה לו גרוזיני. רב! רב! לא אומר רב, רב! אין לו אי, כאילו. רב, כאילו אתה מלמד השרים.
השתבחת רומם מתנשאת, הדר תלת הלל, תכירי את הקדיש של הדר. השתבחת רומם מתנשאת, הלל תלת הלל. יש תמר רבה, שמיה, חיים סבא, ישועה, נחמה, פר, פרועה, שדפה, פר, פרועה, פר. דיווידי, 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 ודי, וכל אתר ואתר, ודיווידי, וגם בדיסקים. אני אוהב את המבוגרים שרוצים להגיד קדיש עם החזר על התיבה, ואז הוא כאילו לא אחר שיש כבר קדיש. אתה אומר, יש קדיש, הוא התגדל, הוא התקדל, יש שומע לבא, בא למה, אני אולי כאילו, הוא יסמר מבוגרים, כאילו, בשירה, אמן. הוא גם הולך, וגם שמגיע לחזר, הוא מלבל אותו, בשירה, מה המקום? התגדל, הוא התקדל, שומע לבא, דיווידי, אמן, זה בסדר. פה אני שואל שאלה, רבי ישראל. המשגיח שלי, סליחה, אמר לו, זזה, כבר מדהים, אמר לו. אמר, נו, ואיפה הייתם? אני בא לוויין, שולף. רבי פאדי. אמר לו, ואחרי זה איפה הייתם? רבי פאדי זה טוב, הוא סיים מזמן. מה, הוא עושה דרבית? אמר, ואם אפשר לשאול, מה אכלתם? אמר, שוורמה. אז הרב גרוזית יצא, רב, מה יש בזה? זה לחם ובשר? לחם זה טוב, גם בשר, אבל ביחד זה שבר בזה. זה כאילו, לא בשר וחלב, זה לפני עצמו עובדה, זה ביחד. רבותיי, שווארמה יותר טעים? לא מקווים שלא, אבל למה אנשים נרדמים בתורה ולא בשווארמה?